גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. האמת שאני ממש ממש מתרגשת סלש בלחץ מהסרטון היום, כי כמו שהרבה מכם בטח כבר יודעים, אני לא ממש ממש גורוית במטבח. כן יש שיפור בשנים האחרונות, אני חייבת לפרגן לעצמי קצת, אבל אני עושה סרטונים כאלה שבעצם אני מביאה אתכם יחד איתי כשאני מנסה לבשל משהו. אני ממש לא מומחית לבישול. אני מתרגשת מהסרטון הזה כי הרבה זמן אני רוצה לעשות אותו. סיפרתי לכם לא מזמן שאני בעצם כרגע חיה על פי תזונה קיטוגנית, שאם מעניין אתכם לדעת מה זה קיטו, אני אשאיר קישור לסרטון הזה של מה זה קיטו למטה. אבל בגדול מה שאתם צריכים לדעת לצורך הסרטון הזה, זה שזה תזונה שמתבססת יותר על שומן, שומנים בריאים ממקור בריא. המושג הזה של meal prep או הכנת ארוחות מראש, זה משהו שהמון המון המון אנשים עושים בעולם, במיוחד אנשים שרוצים לאכול בתזונה קצת יותר בריאה. בעולם היום שהוא כל כך מהיר ודינמי, הרבה אנשים לא מספיקים לבשל, להכין עצמם אוכל בריא כמו שצריך, ואז הם פשוט פונים למה שהכי קל, הכי זמין, הכי נוח, וזה בדרך כלל פחות בריא. ולכן זה משהו שקורה ממש בעולם אצל הרבה אנשים, שבעצם פעם בשבוע הם עושים לעצמם הכנה של ארוחות למשך כל השבוע. אף פעם לא עשיתי את זה לעצמי וממש ממש ממש רציתי, אז חשבתי שהיום אנחנו נעשה כזה meal prep ביחד. המתכונים מן הסתם שאני משתמשת בהם הם מתכונים שמתאימים לקיטו, אבל לא רק, כמובן שכל אחד יכול להכין את המתכונים האלה גם בתזונה הרגילה שלכם או כל תזונה שיש לכם, כאילו נראה לי, כי הכל כזה ללא גלוטן, ללא סוכר, נראה לי די כולם יכולים לאכול את זה, חוץ מטבעונים, כי היום אני לא עושה משהו טבעוני, גם לא צמחוני. קניתי מלא ספרים כאלה באמזון שהם לקיטו, וזה meal prep, easy keto meal prep, אז אני מקווה שזה באמת הולך להיות קל. היום אנחנו הולכים להכין קיש של טרד וגבינת צ'דר, ומנה של עוף תאילנדי כזה, עם קרם קוקוס וכאלה. לקינוח אנחנו הולכים להכין גם עוגיות של חמת בוטנים. לקחתי על עצמי אתגר לא פשוט היום, להכין 3 מתכונים בתוך סרטון אחד. תאכלו לי בהצלחה. יאללה, let's do this. אנחנו מתחילים בעצם עם הקיש של הטרד. ככה זה אמור לראות. רק לצורך העניין, בוא נראה אם שלי יראה ככה בסוף. אנחנו צריכים fresh chives, שזה עירית, 2 teaspoons chopped, 6 ביצים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3/4 כוס שמנת. מאז שאני קיטו, אני חייבת להגיד לכם שיש לי לא מעט שמנת בבית. מאוד חשוב, אבל אם אתם בקטע של קיטו, אז לקנות שמנת שהיא בלי סוכר. לפעמים כתוב שמנת להקצפה, ולפעמים כתוב שמנת מתוקה להקצפה, אז שימו לב, לא המתוקה. מוסקת טחון ופפריקה, טרד, צ'דר, צריכה מלח, חמאה ופרמזן. מלח הימלאיה, תמיד מלח הימלאיה. אני הולכת עכשיו פשוט לחתוך את הכל, להכין את הכל. כל המתכון המלא כמובן שגם יהיה למטה בקופסת המידע לסרטון. דבר ראשון צריך לחמם את התנור ל-180 מעלות, זה מה שעשיתי. את העירית שקצצתי אני אמורה לשים במקרר. מה? למה? אוקיי, let's do that. שמתי במקרר, מוזר. לקחת קערה גדולה ולערבב ביחד את הביצים ו-to whisk them. To whisk זה לנפח, משהו כזה, לא לנפח. אוי, משהו כמו לנפח, נכון? תרשמו לי בתגובות, כי אני לא זוכרת. ואז אני אמורה להוסיף את השמנת, את המוסקת, את הפבריקה, ודיג'ון מסטרד, שכחתי להוציא את החרדל. בקיצור, אני אמורה לערבב את כל אלה בקערה. Let's do that. אני מתחילה קודם כל עם הביצים. רוח נהייתי יותר טובה ולא עושה ביצים. לעשות ביצים? לשבור ביצים. לשבור ביצים. הלו. אורייטי. אני חייבת לקצוף ידיים כי זה תמיד מגעיל אותי. תראו איזה תנועת ידיים כבר נהייתה לי. נכון? זה נראה מקצועי. נראה שאני יודעת מה אני עושה. אוקיי, בוא נוסיף את השמנת. חצי כפית של המוסקת. אני מתה על הריח הזה. אוי, חצי כפית של פפריקה. כפית חרדל. ואת כל זה מערבבים שוב ביחד. זה אומר להמשיך לעשות את זה עד שהצבע נהיה אחיד. נראה לי הכוונה עד שאין לי גושים של פפריקה. בטוח במקום מזלג אני צריכה לעשות את זה עם ה...
וויסק, שאני מושג איך רואים את זה בעברית. רציתי לקנות כזה פעם, היינו בחנות, אני ועידן, ורציתי לקנות, אמרתי, אין לנו כזה בבית, ואז הוא אמר לי, למה צריך, עושים עם מזלג. In goes the cheddar. וואי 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 וואי. נראה לי הייתי צריכה לשים קצת לערבב, ואז נוסיף קצת ולערבב. דובבתי את הכל, גם הצ'דר כאן בפנים, אני אמורה לשים את זה כרגע בצד, ולהמשיך הלאה לטרן. מחוות נון-סטיק. ולשים על אש בינונית, ולשים את הטרד, מלח וחמאה. ולבשל את הטרד. אוקיי, זה אני יודעת לעשות, אני יודעת לבשל טרד. חמאה, טרד, חצי כפית מלח. אוי, זה נראה לי הרבה. טוב, זה מה שאמרו. אני אוהבת את הריח של הטרד בחמאה, וואו. כל מה שמתוגן בחמאה מריח טוב. מעניין אם יצליח לי. יש לי בינתיים תחושה שזה כן הולך להצליח. כי בינתיים זה דברים די פשוטים. כאילו, איפה יכלתי לטעות בינתיים? בינתיים לא נראה לי יכלתי לטעות. אוקיי, מעולה, עכשיו אני פשוט אמורה להוסיף את כל מה שהיה לנו לפני זה. כאילו לערבב את זה קצת. היי, רגע, עכשיו אני מתחילה לחשוש. שאולי אני עושה משהו לא טוב, כי זה מתחיל להיות לי כמו, כאילו לבשל את הביצה. רגע, זה מה שאמור לקרות? רגע, רגע, תנו לי לקרוא את הספר. להכניס את זה, אוקיי, הכנסנו. Evenly sprinkle the parmesan over the top of the quiche. Transfer to the oven and bake for 15 minutes. מה? זה מבשל את זה. רגע, קוק את זה. Pour the headmaster to combine the spinach, ensuring the spinach is evenly germinated. Sprinkle the parmesan. רגע, I need to sprinkle the parmesan. רגע, מה קורה? זה מתחיל לבשל לי את הביצה. רגע. בוא נשים את the parmesan evenly distributed. אני מוכנה להעביר את זה לכלי אחר? נראה לי הסתבכתי. זהו, לא אומר להרבב. רק to sprinkle the parmesan. עכשיו להעביר את זה לתנור. מה, ככה בזה? אפשר להעביר את זה לתנור? עדן! עדן! אני צריכה את עדן! אפשר לשים את זה בתוך תנור? לא. מחבת? ממה זה עשוי? נראה לי אני אמורה לשים את זה בתנור עכשיו. כן? כן. ככה. That's what it says. It says pour everything in, sprinkle the parmesan, transfer to the oven and bake for 15 minutes. So I'm supposed to just put it in there? אוקיי. אנחנו ב-14 וחצי דקות, אז אני בודקת כדי לראות שאני לא שורפת כלום. וואו! זה נראה מעולה! Oh my god, וואי זה נראה מה זה טעים. וואו, אני עצרתי את זה, אני עצרתי משהו שנראה טוב. נראה לי עוד דקה, נראה לי כזה עוד דקה כזה, אבל וואו, like, it looks promising. It looks really good. וואי, הלוואי שיכולתם להריח את זה. אנחנו עוד לא יודעים אם הלוואי, הייתם יכולים לדום את זה. מוכנים. זה נראה טוב. כמון, קינמון, פלפל, אין לי מושג מה אני עושה, אין לי מושג. את הקוקוס יש, את השמן זית יש, את הכישויים יש, הברוקולי הרגע שטפתי. יאללה, let's do this. עכשיו אני אמורה את הקרם קוקוס לסנן ולהשתמש רק בלבן. אני הולכת לנסות משהו שבחיים לא ניסיתי. אני לוקחת כזה בד כמו של חיתול כזה, באנגלית קוראים לזה muslin cloth. אני שמה את זה מעל, ואני הולכת לקחת את הגומיה ושמה מעל כדי שזה לא יזוז, ואני הולכת כאילו ממש למתוח את זה. זה מזכיר לי שנראה לי אמורים לסנן כזה גבינה בשביל עוגות גבינה וכאלה, אז אני יודעת שככה עושים. יכול להיות שאני מסבכת את החיים שלי כרגע ויש דרך יותר טובה. ככה אני הולכת לעשות. נראה לי עובד, משהו קורה פה. אני חושבת שאני מצליחה. רגע, אבל משהו פה לא הגיוני. הכל נכנס פנימה, לא נשארתי כלום. מה? הכל נכנס פנימה! זה לא עשה כלום, נראה לי אני פשוט אמורה להשתמש בכל זה וזהו, כי כתוב עליו קרימי, אולי הוא גם ככה כבר אתה קרימי. נראה לי כבר עשו לי את זאת העבודה. אם זה היה באמת, זה היה נשאר פה למעלה, נכון? כל זה היה מיותר לחלוטין, נשארתי פשוט עם הקרם קוקוס. אני אלופה, אני אלופה, תגידו שאני אלופה, תגידו. סתם לכלכתי צלחת, לא באמת הייתי צריכה את זה, אבל יש איזה ריח טוב עכשיו. הדבר שאני אמורה להכין עכשיו זה העוף, אני שמה את זה בצד לעשות את הדבר האחרון, כי זה הדבר שאני מתה מפחד ממנו. בוא נעשה את הקישו, אני לא ניגלת מקישו. איפה הדבר הזה שעושה... איפה הוא? זה אמור להיות פה. אם הקישויים אני אמורה כאילו לעשות מהם מין סוג של נודלס כאלה, אז... אוקיי, זה לא עובד. זה לא עושה כלום, אני לא מבינה למה זה, זה נראה לי טוב, אוקיי. אני חותכת את הסוף, ואני הולכת לעשות דבר כזה,
ואז זה כאילו עושה כמו נודלס, נכון? זה כאילו, זה כמו נודלסים כאלה, נכון? ואחר כך מחתוך אותם, שהם יהיו דקים יותר. יש מכשיר שממש עושה מזה מנודלס כאלה, אבל אין את המכשיר הזה. זה השלב שאני מתחילה להיות יצירתית. יצירתיות זה חשוב. וופה! אני מתה על זה שכתוב בכל הספרים האלה לבישול, כמה זה הפרפ טיים פה? 10 דקות, 10 דקות של הכנה ו-30 דקות של בישול. איזה 10 דקות? אני עכשיו עושה פה את ההכנות. זה כזה שקר, כל הזמנים שהם רושמים בספרים, שקר. יו, אני סבלנות, מה, לעשות את זה לעוד 2 עכשיו? אני עושה את זה נכון בכלל, למור לראות ככה. אה, אולי במקום לעשות את זה שטוח, אני כאילו, אה, יש לי רעיון, אני כאילו אעשה את זה עגול כזה, ואז הם יוצאים דקים. אה, עליתי פה על משהו, רגע. למדתי משהו עכשיו. כאילו, אני אוריד קודם את זה. אז אני אעשה את זה ככה, בסיבובי, אני אעבור בתנועות סיבוביות סביב הקישור, ואז זה יוצא לי יותר דק, כאילו ככה. אני יודעת שאתם יושבים בבית וצוחקים עליי, אני יודעת, אני מרגישה שאתם צוחקים עליי, אל תצחקו עליי. או, הנה, יצא לי יותר נודלס, תראו, זה נודלס. אוקיי, אני למדתי תוך כדי. זה מה שחשוב, זה לא חשוב אם זה יוצא טוב, זה חשוב התהליך, הלמידה, שאנחנו לומדים לפחות לפעם הבאה. בכל פעם שאני מבשלת משהו, אני לומדת עוד משהו. בטוח אתם יושבים בבית וצוחקים עליי ואומרים לי, לא אשלי, גם איך שאת עושה את זה עכשיו, זה גם לא הדרך עכשיו. לפחות אני נהנה, זה מה שחשוב, נכון? ליהנות. כמה ריכוז על קישו. Oh man. Did I cut myself? I think I cut myself. נכון, יש אלה שאומרים שזה מרגיע אותם להיות במטבח? וואו, אני מה זה לא מזדהה. זה מלחיץ אותי, זה לא מרגיע אותי בכלל. אתם יודעים מה מרגיע אותי? לראות טלוויזיה ולא לעשות כלום. או לעשות אמבטיות. או להתאפר. אבל בטח לא למשל, תראו, נשארתי עם זה. אתם יודעים מה? זה באמת כזה נודלזי עכשיו. להשאיר את הקליפה כאילו גם, כי נגיד קליפה זה טעים. נראה לי אני משאירה כמה קליפות, שיהיה צבע. לא רק יהיה ירוק בעיר, שיהיה מכל הגוונים של הירוק. אוקיי, moment of truth. הנה העוף. ואני אמורה להוציא מזה את העצמות, ואז לדפוק את זה. לדפוק אני יודעת איך לדפוק. Oh my god. אני צריכה לגעת בזה. עכשיו אין לי כפפות. אם היו לי כפפות הייתי עושה את זה עם כפפות, אבל אין לי כפפות. Oh my god. אוקיי, אני יותר רוצה. Oh my god. מה? מה, אשכרה כאילו נוגעים בזה? Oh my god. אין סיכוי. זה לא יקרה, אני לא יכולה לעשות את זה, זה לא קורה, אין סיכוי, אני לא יכולה. עדן! אפילו! What are you doing? Like the bones are gonna break and you won't like the sound of it. איך! תעשי, תראי. איך! Oh man! אוי, זה מגיל! אוי, זה ממש מגיל! אתם רואים איזה חכמה אני שקראתי לעדן היום שצוות תהיה פה איתי כשאני מצלמת את זה? ידעתי שאני אצטרך מישהו. עם העוף, אני ידעתי. אבל אני לא מבינה, יכלתי לבקש מהקצב שלי שפשוט יעשה לי את זה? או, מן. לא שעוד בבקשת דג פילה. וואו, מן. הייתי צריכה לבקש ממנו. ובסדר. לומדים את הדרך הקשה. אני אגיד לכם מה, אין לי בעיה לראות כאילו עוף שזה חתיכות, אבל ברגע שזה עם העצמות, והבפנים, והדם. Feel the burn. Oh my god. טוב, תקריא לי כשסיים. אני בינתיים הולכת לבדוק על הכי שלי. כי דברים שהם בלי מסער, זה ממש סבבה לי. תראו איזה יופי! כל הכבוד, אשלי! It's so beautiful! וואי, זה נראה טעים. נראה לי אוכל כזה היום. הפכתי את המחבת עד לזה, וכאילו ככה נראה למטה, וזה נראה באמת כמו חביתת ירק כזה ממש גדולה. אני הולכת לחתוך את זה עכשיו, ולשים את זה בתוך המיל פרפינג שלי. תראו אותו בפנים. וואו, כל הכבוד, אשלי! חתכתי את הקיש שלי ל6 חתיכות, שמתי בקופסה ואוספתי סלרי, מלפפון, עוד טיפה תרד ועגבנייה אחת, כי בקיטו אי אפשר לאכול יותר מדי עגבניות בגלל הסוכר שיש בהם. ארוחות צהריים לכל השבוע, ייי! ובוא נראה מה קורה באגף הזה של הרוצחת. כאילו בבוקר הייתי מנהלת מותג, אבל עכשיו צהריים ואני קצר.
עכשיו אנחנו הולכים לעשות את העוגיות, שזה לפי דעתי השלב הכי קל, מצאתי מתכון באמת באמת קל, ללא גלוטן והכל. אז דבר ראשון זה הפינה בטר, פשוט שמים את הכל בתוך הקערה. 3/4 כוס של חמת בוטנים אורגני, ללא סוכר כמובן. לממתיק אני שמה 2/3 כוס של סוורב, אני מזמינה אותו מ-iHerb, 0 קלוריות, זה עשוי מפשוט חומר שקוראים לו אריתריטול, מותר להשתמש בו בקיטו כי הוא בעצם אין לו שום השפעה על רמות הסוכר בדם. ביצה, 1/4 כפית מלח, 1/4 תמצית וניל, ו1/4 כוס חמה שנתתי לזה קצת להיות רך יותר. פשוט מערבבים את הכל ביחד. צריך כוח בידיים. יואו, זה ממש קשה. נראה לי שהחמה לא מספיק רכה, אולי הייתי צריכה לצאת לה עוד קצת לשבת בחוץ. יואו, זה ממש קשה. לי כוח בידיים. אבל זה עובד טוב. נעשה לו ככה, נמאח את החמה קצת ככה. נמאח אותך, כי יש לי פשוט גושים של חמה. אני לוקחת מגש, נשים מעל המגש נייר. מהבלילה שיש לי אני אמורה להכין 7 כדורים כאלה, זאת אומרת 7 עוגיות. אוי, זה כיף. 1, 2. 3. מה שתמיד נלחיץ אותי כשאני עושה דברים כאלה זה כאילו האם מדדתי נכון. אוי, אופס. האמת שתכל זה לא כזה חשוב שזה יצא בדיוק 7, פשוט המתכון אמר כמה קלוריות יש בכל עוגיה. אז יש 217 קלוריות לעוגיה. אני לא זוכרת כמה גרם חלבון ושומן, אבל אני ארשום את הכל למטה בקופסת המידע. וופה. יואו, איזה אלופה אני. יצא לי בדיוק 7. בדיוק בגודל הנכון. אין. דברים כאלה, כאילו קינוחים ופשטדות ודברים כאלה, זה יותר קל. ועכשיו עם מזלג, אני פשוט כזה מועכת את זה ככה וככה. וזה גם עושה כזה צורה חמודה. ככה וככה. אומייגד, יש לי מזל הרגשה טובה לגבי עוגיות, אני חייבת להגיד. כי כאילו, ראיתי סרטון ביוטיוב שבחור מכין כאלה, ושלי נראה אותו דבר. אז זה סימן טוב. וגם מלא חמת בוטנים, כאילו, מה יכול להיות רע? שאלה רק אם המרקם יוצא כמו שצריך. הנה, נגיד פה, כאילו רואים כזה גוש של חמה. אז אני לא יודעת, אני לא יודעת אם פשוט בתנור הכל כזה נמס יחד וזה לא באמת משנה, או שפתאום אני אקח ביס ואני ארגיש גוש של חמה בפה. שגם, אני לא יודעת כמה זה דבר רע. זהו, זה עכשיו נכנס לתנור ל-15-20 דקות. בהצלחה לי. עדן לקח לה שעה, אפילו קצת יותר. כדי להכין לי את העוף. תודה רבה לעדן. קראתי לה לפה, כי אם היא לא הייתה פה פשוט באמצע שהייתי מבינה מה אני צריכה לעשות, הייתי אומרת אוקיי גייז, סורי, אבל זה לא קורה היום, והייתי מחווה את המצלמה. עכשיו נשים עוד נייר מעל, נדפוק אותו. אוי, רגע, זה עושה חורים בנייר. מה רגע? A rolling pin or something. I don't know. זה זה? אני הנחתי שזה זה, כי אני יודעת שדופקים שניצלים. אבל... זה מציג שיש לך את זה. I know, but I don't have a rolling pin. I mean, I could use... אני יכולה להשתמש בבקבוק של שמן זית. אני דופקת אותו. שאני לא אשבור את השיש! הייתי צריכה לשים משהו מתחת! למה עושים את זה? למה בעצם דופקים את הבשר? בשביל שהוא יהיה כאילו דק? אוקיי. בזמן שחיביתי את המצלמה, אמרתי אני אשתמש בבקבוק! ואני מתחילה לגלגל, יש לי פה בקבוק קמפרי, אני מגלגלת, מגלגלת על העוף, והיא מתחילה להתחכה למצחוק, היא אומרת לי לא אמורים לגלגל, אמורים לדפוק עם זה! את בטוחה? אני חושבת שאת רואה! אז why with a rolling pin? זה מצחיק אותך? זה צריך לגלגל, אני מגלגלת עם האפרול. קיצור,
אם העוף עוד לא מת, עכשיו הוא בטוח מת. רק הרגתי אותו. מה שנקרא, הוצאתי לו תמיד. הגיע הזמן לטבל את זה, אז אני משתמשת בפפריקה מתוקה. אין לי באמת את התבלינים שאני אמורה להשתמש בהם. קצת פלפל שחור. אופס, יצא הרבה. קצת כמון, אין לי מושג. באמת, אני מנחשת כרגע. טיפונת פפריקה חריפה. ממש טיפונת. קצת מלח. Drizzle the שמן זית. נראה לי יצא לי הרבה. אין לי את הרגש. הדלקתי את האש בינונית. בעיקרון שמן זית זה פחות טוב. עדיף לעשות את זה עם שמן קוקוס תכלס. זה יותר בריא, אבל אנחנו נעשה את זה עם שמן זית כמו שכתוב במתכון. ואז אנחנו מוסיפים את הצ'יקן. נעשה 2 ו-2. בזמן שהעוף שלי מתבשל פה, אני רוצה לחסוך בזמן, אז בתוך הסיר אני מוסיפה את הקרם קוקוס, עוד שמן זית חדש. And the peanut butter. אוי אוי אוי, אני peanut butter. עכשיו לתוך הקרם קוקוס, 4 כפות של חמת בוטנים. ונערבב את הכל ביחד. הכל. כולה שני דברים. אני מוסיפה עכשיו כוס מים. אני צריכה להביא את זה עכשיו לרתיחה. Would you call that boiling yet or not yet? ברגע שזה רתח, אני בעצם מוסיפה את הברוקולי. נערבב את זה טיפה. אומייגאד, זה נראה לי הולך להיות מה זה טעים. ועכשיו סימר ל10 דקות. עד שזה אמור להיות קצת יותר סמיך. העוף שלי מוכן. בואו נעביר את זה ונחתוך אותו. וואו, אני מה זה גאה בעצמי כרגע, אני חייבת להגיד לכם. תוך כדי שאני חותכת את זה, אני יכולה להבין למה בקיטו אומרים לאכול את האזור הזה של העוף, כי מרגישים שחותכים אותו שהוא הרבה יותר שומני באמת מחזה עוף. אני ממש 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 מתנצלת לכל האנשים שנגלים לראות עוף וכאלה בסרטונים. אני מבינה אתכם, תאמינו לי, אני ליבי איתכם. אבל אני יודעת שגם יש הרבה אנשים שזה לא מגיע אותם, אז כמה שאתם לפחות נהנים. אפשר לראות בהחלט שזה הרבה יותר סמיך. עכשיו הזמן להוסיף את הזודלס, סוג של פסטה כזה שמכינים פשוט מקישור. אז אני מוסיפה פה את הכל ביחד, ואני לא אמורה ממש לבשל את זה, פשוט לערבב את זה לתוך הרוטב, ואני בעצם מורידה את זה מהאש לגמרי. וואו, זה ממש נהיה סמיך כזה, ויו, איזה כיף. תקשיבו, אתם שומעים את זה? תקשיבו, תקשיבו. אני חושבת שסך הכל די הצלחתי היום. יצאתי גם עם ארוחה מהממת לצהריים, תוך כדי צילומים טעמתי מהקיש וזה ממש ממש טעים. המנה הזו עם העוף והירקות, אני חייבת להגיד לכם, זה לא נראה כמו שזה נראה בספר, אבל זה נראה ממש טעים, וגם את זה כזה ליקקתי וטעים די הצלחה. כמובן גם העוגיות האלה. נראה לי כאילו זכותי לטעום עכשיו עוגיה, נכון? טוב, בוא נראה. לא הדבר הכי טעים שאכלתי בחיים שלי, אבל לא רע בכלל. וואי, חייבים לשתות. אם נהנתם יחד איתי לעשות meal prep לשבוע, ואם אתם הייתם רוצים לראות עוד סרטונים בנושא של בישולים, קיטו, מה שזה לא יהיה, תגידו לי למטה בתגובות, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. דבי גייז.